אז קודם כל נרים לנו כוסית ביחד. שמחה. מעניין איך הם קראו לזה בסינית. דניאל? נכון? איך הם מבטאים את זה בסינית, כן? זה באמת שאלה שהיא שאלה טובה לשאול. אני לא אעשה בצחוק. מסע ארוך עברנו. מסע ארוך עברנו ואנחנו מחזיקים ביד ספר שנולד. דרך הספר בעברית, עבר תרגום לספר באנגלית ויצא למסע בין שנים לשיווק בתוך סין. האמת היא שהוא התחיל באנגלית, והוא נגבר בסינית. והמסע מאנגלית לטובת הסינית, מקסים. פשוט יצא מקסים, ובעצם... מנגש. ובעצם יש לנו ביד ספר שבו לאט לאט ילדים מסין יכולים בגני ילדים לקרוא וללמוד ולקחת בעצם את, את היצירה שלך מתורגמת לשפה הסינית. עם העיצוב שמותאם אל השפה הסינית, ומה שמדהים בתוך התהליך הזה, זה שהספר קיבל בעצם את ההכרה לא רק של בית הוצאה לאור, שקונטנטונה עובדים איתו, אלא גם של ממשלת סין, כי ה-ISBN, שהוא ה-ISBN סיני, בא ואומר, שממשלת סין באה ואומרת שהספר הזה נכון, ושם זה עובר תהליך אישור רשמי של הממשל, נכון מבחינתם שילדים יוכלו להיות נגישים אליו. אז קודם כל שיהיה מזל טוב. מזל טוב. לחיים. לחיים. ולשמוע את הדברים שלך? אין לי כל כך הרבה מה להגיד חוץ מזה שאני מאוד מתרגשת, כי לא ציפיתי היום לקבל את זה ולראות את זה. וגם מבחינתי זה סגירת מעגל, כי כשבאתי אליכם פעם ראשונה אמרתי לאורי, אני רוצה את סין. אני רוצה להיות בסין. וזהו, אז מבחינתי... מבחינת המטרה תקשמתי, וכמו הנסיכה, כן, וכמו הנסיכה, גם אני עברתי פחדים, אז מאוד פחדתי שזה יהיה מסע ארוך וחשוך וזה, והנה, יוצא לאור, אז יוצא לאור בסין, וזה, אז אני שמחה. מזל טוב, אני שמח שאת שמחה. תודה, כן. אני שמח על הכרת התודה, וזה התהליך של בניית מערכת היחסים איתם, להצגה של הספר וכולי, זה שנים. זה שנים, זה מסע ארוך, אין בו הוקוס פוקוס, והולכים וחוזרים פה, יחד עם הצוות שולחים את הקבצים ומנהלים תקשורת וכולי, ועכשיו אנחנו לקראת יריד הספרים הבינלאומי של בייג'ינג, הולכים להיפגש איתם שוב ולשמוע עוד מחדש ולתחזק עוד את מערכת היחסים. ומסר אחד לצד השמחה שלך פה על התהליך כאן בקונטנטונה, הוא מסר אחד שלך לילדי סין, משהו שאת היית רוצה שהם ייקחו מתוך הסיפור והספר הזה. אני חושבת שכל ילד בתוכו פוחד ממשהו, וזה יכול להיות מחושך, זה יכול להיות מקרישים, זה יכול להיות מכל דבר. אני חושבת שכל ילד בעזרת מלווים נכונים ותפילה יכולים למצוא את הדרך שלהם. אני חושבת שגם בסין יש ילדים. יש המון. והם מפחדים כמו כולנו, ילדים בדיוק כמונו. בטוחה שהם ימצאו את הדרך לעזר בספר, אני מקווה. קרן גפן, תודה רבה לך ומזל טוב גדול. תודה רבה. תודה.